שר הביטחון ליברמן מסייר היום בצפון ומעביר מסר לרוסיה. כן, אכן, שר הביטחון ליברמן בעצם מסיים יומיים של סיור בגבול הצפון בכל הגזרות. אני לא מצליח להבין למה שר הביטחון בוחר להעביר את המסר שלו לרוסיה, כי צריך להגיד, הדברים שנאמרו מרוסיה לכיוון ישראל לא כוונו בכלל לכיוון ישראל. היה מצופה ששר הביטחון ידע את זה, יבין את זה, ולא יאיים על מדינה שאין לנו שום עניין להיכנס איתה לאימות צבאי, בטח לא מעצמה כמו רוסיה, ברור לך שאין לנו שום סיכוי נגד אימות שכזה. מי שאחראית על מה שקורה בשטח סוריה, זאת מדינת סוריה, וזה הנשיא אסד. לא האיראנים ולא הרוסים ובטח לא ארגוני טרור. מי שאחראי זה אסד, ואליו צריכים להיות מכוונים האיומים והמסרים וההבנה שאסד צריך לקחת בחשבון שכל דבר שיקרה משטחו הוא ישלם עליו את המחיר. המסרים שמעביר ליברמן לרוסיה לא ברורים, צריך לראות איך הם ייקלטו בצד השני, כלומר אצל הרוסים במוסקבה, ואיך הם יענו לזה. במקביל, אנחנו מפרסמים הערב שגורם ביטחוני אומר לנו לערוץ 20, המציאות החדשה שנוצרה בסוריה היא מציאות להרבה מאוד שנים, כלומר מדינת ישראל מבינה שהיא צריכה להתחיל להתרגל לנוכחות האיראנית, זה לא אומר שהיא צריכה להשלים איתה, אבל בהחלט להתחיל להבין שזו המציאות החדשה, דנה. כן, והנה הדברים שאמר השר ליברמן בשטח, הנה. אנחנו משמרים חופש פעולה מוחלט, והשיקולים היחידים המנחים אותנו הם שיקולי ביטחון של מדינת ישראל. גם בנוגע לאיראן, פשוט לא נאפשר התבססות שיעית, התבססות איראנית בסוריה, ולא נאפשר להפוך את כל סוריה למוצב קדמי כנגד מדינת ישראל. פרשננו סלימן השפי, לא נראה שבסוריה או ברוסיה מתרגשים מדבריו של ליברמן. תשמעי, בכלל יש ויכוח בין רוסיה לבין ארצות הברית, בין שתי המעצמות למעשה על הנוכחות של כוחות זרים על אדמת סוריה, בזמן שאסד עצמו היום נואם ואומר, בעצם זה נאום ניצחון, שסוריה ניצחה, ואומר את זה בפני משלחות ערביות שהגיעו לשם, אבל סרגיי לברוב למעשה אומר, גם הנוכחות האמריקאית היא לא לגיטימית. לגבי איראן ולגבי הטענות של ישראל וראש הממשלה, איראן נמצאת שם בהסכמתו של אסד, בהסכמת הממשלה הלגיטימית, ולכן אין מחלוקת על זאת. כמובן, ישראל זכותה להטיל כל אחריות, מלוא אחריות על סוריה, על אסד עצמו, לכל פגיעה מתוך אדמתה בישראל. זה נדמה לי מקובל, אפילו סרגיי אמר, אנחנו מטעמי נימוס נפגשנו בדרכים לא רשמיות עם ישראל על מנת להסדיר את העניין של הכוחות הזרים שנמצאים בתוך סוריה ומתכוון לאיראן, בגלל שהם בעצם נמצאים על קו הגבול עם הגולן.